אוקיי? אם עכשיו חבר שלכם פה, לידכם, אומר איזה משפט, ספר לכם, בונה, אתה לא מבין, אחי, אתמול באתי, אמרתי לאמא שלי, זה משהו, הביאה לי 200 שקל, אין דברים כאלה, הדפוק, הביאה לי 200 שקל, ותכלס אמרתי לה שזה עולה 200 שקל, וזה לא 200 שקל, זה עולה 50. מה חבר שלו יגיד לו? לקטה איזה פוליטיקאי אתה, נכון? כי פוליטיקאי זה מילה נרדפת למה, חבר'ה? כשאנחנו מדברים ביום-יום וקוראים למישהו פוליטיקאי, מה אנחנו אומרים עליו בעצם? שהוא נוכל, שקרן. הבנתם? אז אתם מזמינים, אתם הולכים ומצביעים לנוכלים ושקרנים, ואחרי זה מתפלים שהם נוכלים ושקרנים? אלוהים. אתך בן אדם ישר, אף אחד. הם אפילו עומדים עקום. שהם יכולים, אם יש עכשיו עילה לעובדה שאולי, נגיד עכשיו שוטר פה ברחוב הולך מטייל, ואני בא אומר לו, אתה יודע שבדירה הזאת למעלה יש נשקים? סתם ככה אני אגיד לו, אתה רואה את הדירה הזאת ואני לא יודע. אתה רואה את קומה שנייה שם למעלה? יש לו ברטה ואין לו רישיון. בגלל שאני אמרתי, הוא יש לו עילה לעלות אליכם הביתה, לחפש לכם בלי צו חיפוש בכל הבית. הוא יכול להפוך לכם את כל הבית. אוקיי? הוא לא צריך. לא צו בית משפט, לא כלום. יש לו עילה סבירה. אם יש לו עילה סבירה, הוא יכול להפוך לכם את הבית. אז התירוץ יהיה נשק, ואז בסוף הם ימצאו דברים שאתם מחביאים או דברים כאלה. לא מאמינה? לכי תקראי. כועס? לא. אני תמיד צוחק על אנשים. תחמה בין הטוב לרע, וכרגע אילומינטים ספגו מאמורר מאוד מאוד רצינית. בגלל זה הם רוצים להוריד את הטיק טוק, בגלל זה הם רוצים להעביר חוקים שזה, ותדעו לכם שאם בארצות הברית יורד טיק טוק, גם פה יורד טיק טוק. אל תיתו. אנחנו הזונות של ארצות הברית, המדינה הזאת. ביבי הוא הזונה של ביידן, כמו, אתם לא מבינים בכלל. למה כולם חושבים שהם אמריקאים? כי זה מה שהשתיתו לנו מאז שהם הקימו את המדינה הזאת. המדינה הזאת היא תכלס, כמו שאוקראינה, סבבה, זה מדינה שכרגע אתם חושבים שהם הטובים, הם הרעים במלחמה הזאת. הם אפילו לא יודעים, כאילו הם לא הרעים, הם הנאיבים. סבבה? אתם לא יודעים שהמלחמה כרגע זה לא בין אוקראינה לרוסיה, המלחמה זה בין ארצות הברית לרוסיה, פשוט ארצות הברית כל כך מפחדת מרוסיה, כי יודעת שרוסיה יכולה להשמיד אותם עם טילים גרעיניים מקיר לקיר, כי יש להם הסכמים עם סין, עם איראן, עם כל המקומות האלה, והם ביחד, הם כרגע הוציאו את הדולר מכל מקום. אתם לא יודעים שב-2014 היה בחירות דמוקרטיות באוקראינה. נבחר נשיא, אוקיי? ארצות הברית לא התאים להם הנשיא שנבחר, התערבו במערכת בחירות, הפילו את הנשיא שנבחר, סבבה? ואז לקחו שליטה כביכול במרכאות על המדינה הזאת. בהכחשה דמוקרטית כזאת או אחרת, הלכו ואמרו, אנחנו עושים את זה בצורה דמוקרטית, אנחנו עושים את זה למען העם. מה שהם עשו זה הם שמו שם המשטאפ שלהם, כמו הזילנסקי הזה, שלא סתם הוא שחקן, כן? כמו ששוורצנגר היה שחקן והיה מושל בלוס אנג'לס. אבל לקחו את המאפן הזה שכרגע נמצא שם, שהוא השתלשלות של מי שנבחר דאז. למה? כדי שמתי שהם רוצים הם יתגרו ברוסיה, לא בישירין, מה שנקרא. שאתם תחשבו שיש מלחמה בין רוסיה לאוקראינה במסווה. יש מלחמה של רוסיה נגד ארצות הברית, וארצות הברית פחדה ללכת ראש בראש. התירוץ שלה היה לפגוע באסדת הגז, בצינור גז תת-קרקרי ברוסיה. מה אני חושב על רבנים שיוצאים נגד להט"בי? עולם לא עושה טעויות, אז כל רב שיוצא על להט"ב הוא רב שאומר בורא עולם טעה. אז זה רב שהוא פסול. כי אלוהים לא עושה טעויות. מה שכן טעויות זה המוחצנים. זה אני יכול להסכים עם אנשים שבאים ומפריע להם כל המוחצנים האלה. אלה שבאים בכוח, אלה שהם לא טבעיים. זה אני לא, אני בעצמי לא מסכים עם הדבר הזה. לא צריך שאנשים כאלה ישפיעו על הילדים. אתם לא רואים את הרב, די. לא, לא, זה עכשיו לא מעניין אותי. אז בקיצור, מה שהתחלתי להגיד לכם מקודם זה ככה. בורא עולם לא טועה, לכן רב שבא ואומר שלהט"ב זה מוקצה וכאלה, הוא אידיוט. למה? כי הוא חושב כרגע שהוא מעל בורא עולם. כאילו בורא עולם יש לו פדיחה במפעל. אין לו. מה שכן פדיחה במפעל, ואל תיפגעו, אבל אין מה לעשות, אם אתם כאלה, תפסיקו להיות כאלה, זה המוחצנים. מה זה מוחצנים? אלה שמדברים לא טבעי. אם אתה רואה בן עם שפם, שלא עשה ניתוח שהטרנסג'נדרים עושים, שזה מאוד קשה, בן אדם שנולד ומרגיש שהוא לא בגוף שלו, הולך עושה משהו לגבי זה. הולך עושה ניתוח, וזה ניתוח מאוד קשה, וכל הכבוד לאלה שמצליחים לעבור את התהליך הזה. בקיצור, אלה שבאים ומתנהגים חופר, כאילו ממש לא טבעי, זה ממש לא בריא, ואני לא נותן לזה מקום. כל אלה שהם, הו, הו,
אלה של המצעד, אני אלך עם חוטלות מפרווה ומכנס, דפוק אותי. אתם יצורים, אתם כאילו, באמת, יצורים מגעילים, זה לא... זה משהו לא טבעי. כן, כן, כאלה, זה לא טבעי, סורי. ליאון היה המנהל שלי, הכל טוב ויפה, אבל עם כל הכבוד, זה לא טבעי, זה התנהגות לא טבעית. תחליט את הגבר או שתחליט שאתה אישה, ואם אתה מחליט שאתה גבר בגוף של אישה, לך תעשה ניתוח. אל תגדל לי זקן ותלך עם מכנס דפוק אותי וחוטלות ותדבר כמו בחורה, כי זה דפוק. זה דפוק וזה משפיע על אנשים לרעה. זה הכל, ולראות בארצות הברית שמביאים מעני כל מיני כאלה, מוחצנים כאלה, לעשות הרצאות בבתי ספר, די, זה כבר מטומטם. עם כל הכבוד, זה לא טבעי. אם יש לכם גם חבר כזה שיאו, מאמי, יאו, רסת, יא מאלפת, זה לא טבעי. אתם לא רואים את הראל סקאט, אסי עזר, כאלה שהם הומואים, מרגישים צורך להתנהג בצורה כזאת. אז למה אתם מתנהגים בצורה כזאת? אתם אוטומטית רוצים שיתייחסו אליכם כאילו אתם שונים. אז אל תבואו ותצעקו על שוויון זכויות, ואל תבואו לצעוק על כל הפאקינג בולשיט הזה, שאתם עושים את הקל בשביל להתנהג ההפך. כי אם אני אלך ברחוב ואני אעשה, מה קורה? הכל בסדר? איתן מהרוף? הכל טוב מהרוף? מה אתה תחשוב עליי אם אני כל היום ידבר כוחו? תגיד לך, הומן, אתה מהננה. אתה תגיד לי תימני, נכון? אבל אני לא מדבר בתימנית, אין לי גם חטא ועין. זה גם פרימיטיבי בעיניי, חטא ועין. איתי לוי, בן אדם בן עוד מעט 30. מה אתה עם חטא ועין? מה נולדת בשנות ה-70? איזה פרימיטיב אתה? אנשים כאילו רוצים להיות שיתייחסו אליהם בסטיגמה, אז הם בוחרים ללבוש על עצמם תחפושות ולהתנהג לא טבעי. איך אתם יודעים שזה לא טבעי? שגם החף יחט אצלו, אז אתם מבינים שהוא סתם עושה את זה. טוב, אז אני לא תימני, אני לא אשכנזי, אני לא רוסי, אני לא פולני, אני כל החיים שלי חלמתי להיות שחור. מהיום קוראים לי אברהם ואתם תייחסו אליי כשחור? לא. מה זה השטויות האלה? כל אחד יגיד מה הוא רוצה לעשות, מה הוא רוצה להיות. תגיד לבורא עולם שאתה הם, אם הוא לא יוריד לך איזה מתח לפנים. טיפשים כאלה. בוקר טוב, שבת שלום ומבורך. אני חושב שצריך לבטל את מצעד הגאווה, גם אני. הם לא נלחמים שם על כלום, חוץ מהרצון ללכת בעירום ברחובות ולעשות מסיבה אחת גדולה. הרסו להם השנה, השנה היה כל כך חם והעבירו את המצעד לשש בערב. אז זה בטח יהפוך להיות מסיבת לילה בתל אביב, במקום המסיבת פריצות בים. כי גם ככה למצעד הגאווה הולכים יותר סטרייטים שהולכים הומואים, אז בואו, בינינו. עם כל הכבוד, הולכים כל מיני ערסים לא מפותחים של לתפוס כוסיות, וכל מיני כוסיות שחושבות שלא ייגעו בהם, אז הם ילכו לשם לחשוף את הגוף שלהם, כי יש שם רק הומואים, ובסוף הם מוטרדות על ידי ערסים שהולכים למצעד. יאללה. זה לא קשור לפוגע באחר, זה עלול לפגוע באחר. בן אדם שמתנהג לא טבעי, עלול לגרום לבן אדם שלא מבין לחשוב שככה צריך להתנהג. בסדר? זה לא יעזור מה שתגיד. רון, אתה חייב להיות סטנדאפיסט, איפה היית? אני לא יכול להיות סטנדאפיסט, כי אתם תבואו למופע ותצפו רק לצחוק, אני לא רק מצחיק. אתם מבינים? זה הבעיה. שאתה אומר, אני עושה מופע סטנדאפ, אנשים שבאים רוצים לצחוק מההתחלה עד הסוף. אם היה רגע לא מצחיק, יגידו, היה מאפן. ואני לא בא לי רק להצחיק. מה יהיה עם הפיגועים? תשאלו את ביבי נתניהו, החרטטן הזה. תשאלו אותו מה עם הפיגועים. תשאלו את הערבים שמפחדים, הערבים הישראלים שכרגע מסתובבים בפחד במדינה. תשאלו מי מהממשלה גרם למסתננים האלה להסתנן לפה לעשות את הפיגועים, מי שלח אותם. ואני יכול להבטיח לכם שזה ממשלת ישראל. אני יכול להבטיח לכם את זה. הם לא רוצים שתדעו מה קורה בממשלה, הם לא רוצים שתדעו איזה חוקים עברו, הם לא רוצים שתתעסקו ברפורמות ועניינים ותצאו לרחובות, אז הם מפחידים אתכם. אתמול כאב להם, ואמרתי אתמול, הנה, אלעד, ראית איפה הייתה הפיגוע אתמול? ראית? זוכר שאמרתי לך? צדקתי בדיוק, מי שהיה אתמול בלייב בצהריים, אמרתי, אל תתפלו אם יהיה פיגוע בתל אביב היום. זוכרים שאמרתי לכם את זה אתמול? מה קרה? מאוס תל אביב היה פיגוע. אם יש לכם את הלייב של אתמול, אתם תמצאו את זה גם. אמרתי לכם, הם צריכים להזכיר לכם שהם חזקים בביטחון, אז הם צריכים להפחיד אתכם קודם כל, ואז להילחם בזה באיזה מכה חזקה, ואז להזכיר לכם, אני חזק בביטחון. אז מה אם אני דופק אתכם? אז מה אם אני דיקטטור? אז מה אם אני רוצה להעביר חוקים שישרתו אותי מלבד? אוקיי? עדיין, אני חזק בביטחון. זה אומנות המלחמה. לא נראה לכם מוזר שזה קורה בדיוק בליל הסדר, ויום אחרי ליל הסדר, וחבר'ה, זה מתי שאנחנו בבית.